מסופר על הגאון בעל הקצות החושן, שהיה מגדולי הדור באותו זמן, ואחד מגדולי הדורות של עם ישראל במשך כל הדורות, שבעיר שלו, היה גר בעיר סטרי, היה שם גם כן חסידים. אותו זמן התחילה תנועת החסידות, שהיו תלמידים של הבעל שם טוב הקדוש, והם היו חסידים של החוזה מלובלין. והרבה דברים הם לא היו נוהגים כמו השולחן ערוך. כמו שדיברנו שבוע שעבר, אוכלים לפני התפילה, כל מיני דברים שהם לא עושים. וזה הפריע לקצות החושן. הקצות החושן מיכה בהם כמה פעמים, אמר להם שלא יעשו ככה, והם לא התייחסו לקצות החושן. ולכן הקצות החושן נידע אותה, אמר שהם יהיו בנידוי עד שהם יחזרו בהם. סתם נידוי שתלמיד חכם מנדד 30 יום, ידענו שהוא נהיה בנידוי. הם ראו את זה ובאו לעשות עסקים עם אנשים שם בעיר והכל, אף אחד לא מתייחס אליהם, לא מכניסים אותם לבית הכנסת, הם היו בנידוי של גדול הדור, של רב העיר, הקצות החושן. ולכן הם פגעו גם כן בקצות החושן, זלזלו בכבוד שלו, אמרו בלאו הכי אין לנו כאן מה לעשות בעיר, נלך לחוזה מלובלין, נלך לרבה. הלכו לחוזה מלובלין, והמנהג שלו היה שכל פעם כשמגיעים אנשים, אז הוא שולח את השמש שלו, מביא לו רשימה את מי להכניס, את מי לא להכניס. את כל החסידים האלה שלו ביקש לא להכניס אותם, אמר האנשים האלה נמצאים בנידוי, עד שלא יעבור שבועיים וכמה ימים שיפקע הנידוי של הקצות החושן, הוא לא מסכים לקבל אותם אצלו. אחרי שעבר ה-30 יום הכניס אותם אצלו, אמר להם, כתוב בפסוק, איך לא יראתם לדבר בעבדי, במשה אומר רש"י, עבדי אף על פי שאינו משה, משה אף על פי שאינו עבדי. אמר להם, תדעו שיש שתי דרכים בעבודת השם, יש דרך אחד של לימוד התורה, שאדם מתעסק בנגלה, בפוסקים, שאדם עמל ויגע בפוסקים, ויש דבר שאין על ידי עבדות, על ידי שאדם דבוק בקדוש ברוך הוא, על ידי תפילה, על ידי תהילים, על ידי שאר הדברים. והקצות החושן, אפילו שהוא לא מתעסק בתפילות ותחנונים, אבל הוא שר התורה, הוא גדול הדור באותו זמן, ולכן זה נקרא משה אף על פי שאינו עבדי. המדרגה שלו, של משה, של גדול הדור, ודאי שאתם חייבים נידוי על זה, שזלזלתם בכבוד שלו, ולכן רואים מכאן גם כן את שתי המדרגות האלה. אבל באמת הקצות החושן גם כן, היה גדול גם כן בנסתרות התורה. את זה אנחנו רואים בכמה וכמה מקומות, שהקצות החושן מביא את הזוהר, כגון אבי בסימן ד', וגם כן בהקדמה לקצות החושן, וגם בהקדמה לשם שמעתתא, הוא מביא כמה פעמים את הזוהר, ודאי שהוא גם כן היה בקיא גם כן בסתרי תורה. אבל זה שתי המדרגות שיש בעבדי במשה.